עולים ועולות יקרים. אתם ודאי חשים בלבול ועיר ודאות, וזה טבעי. כבר לא ברור איפה בטוח יותר, פה בארץ ישראל או במולדת הקודמת. אז תרשו לי לומר שאנחנו עושים הכל כדי לשמור על בריאות הציבור, ולפחות כולנו באותה סירה. כמו שאנחנו היהודים אומרים, שבט אחים גם יחד. העירייה שלנו אמנם לא פתוחה לקבלת קהל, אבל כל הפעילות החיונית שדרושה לקיום התקין של העיר מתקיימת. אנחנו מנקים ואוספים פסולת, מתחזקים את התשתיות, מטפלים בקשישים וגם באוכלוסיות מוחלשות. אנחנו כאן בשבילכם בכל שאלה. תפנו אלינו למוקד העירוני בטלפון כוכבית 9106 או באפליקציית 106 פלוס. עדיף לפנות בעברית, אבל גם אם תכתבו לנו בשפות אחרות, נשתדל מאוד לענות. והכי חשוב, אל תצאו מהבית אם אתם לא חייבים. אני רוצה לברך את כולכם בברכת בריאות טובה בשבת שלום, וגם אם לא נתראה, פסח שמח.